חשבתם לעצמכם פעם, אחרי שעשיתם משהו כל כך הרבה זמן ועם כל כך הרבה השקעה, וואו, אני חייב לשנות את מה שאני עושה, אחרת אני פשוט אתפגר משעמום. אני הגעתי למסקנה הזאת, וזה היה הרבה אחרי שפרשתי מיוטיוב. זה היה בערך חודשיים אחרי זה, והבנתי, הגעתי למסקנה שאני חייב את יוטיוב בחיים שלי, אחרת אני די אשתעמם כל כיתה י"א ואתפגר מהלחץ. אז חזרתי ליוטיוב, והעליתי אינטרו לסדרת התיאוריה, ודי הגעתי למסקנה שזה לא בדיוק כמו שאני רוצה לעשות. כאילו, כן התחלתי לערוך פרק של תיאוריה, והוא יעלה ממש בשבועות הקרובים, אבל זה לא בהכרח מה שהייתי רוצה לעשות בערוץ הזה. אז כמובן שעשיתי את מה שכל אדם עובד את זאת היה עושה. פונה לחברים הטובים שלו. דיברתי עם עמרי ועם שי, עם רום ועם דניאל, וניסינו להגיע להחלטה מה אני בעצם עושה הלאה. לא מעט פעמים דיברנו על פרויקטים. אתם יודעים ששיירי השתתף בערוץ וצייר לא מעט אנימציות, ערך לא מעט סרטונים, רום גם שיתף איתי פעולה בעבר, דניאל יחסית חדש, אבל גם הוא ישתף פעולה, ועמרי פשוט היה משקיף מהצד שדואג לכל עניין ההפקה. אבל עכשיו, ברגע שאני חושב על זה, אני בעצם מנסה להגיע למסקנה. מה הלאה? אז כן, אני חושב שדי הבנתי מה אני רוצה לעשות. אם לא שמתם לב עדיין, השם של הערוץ שונה, מדבור הטיוב לאיזרגיקס, כלומר, גיקים ישראלים, פשוט. מה, אתם לא יודעים לקרוא? אז כן, זה הרעיון של הערוץ. אנחנו פשוט חבורה של 5 אנשים, יכול להיות שאפילו יותר בהמשך, שפשוט עושים ערוץ תוכן רחב, בין אם זה התיאוריות שהולכות להמשיך כי זה תופס חזק בזמן האחרון, בין אם זה הסרטון של ג'וקר שפשוט תפס כמות מטורפת של צפיות בזמן האחרון, בין אם זה הסרטון תיאוריה על דני ופנטום שזה גם היה ממש ממש מוצלח, ואתם יודעים את כל הכוונה של העניין הזה. כן, בסופו של דבר אני די הגעתי למסקנה שאני חייב לשנות קצת. אז חוץ מהעניין של התיאוריה, אנחנו הולכים להתפתח להיות ערוץ אנימה מן השורה הראשונה. רום, דניאל, שי ועומרי צופים באנימה באופן יומיומי וקבוע, הם הולכים לסייע לי בכל העניין הזה, גם ליאור, שאותו אתם עדיין לא מכירים. פשוט חבר'ה טופחים אחד אחד שמתעסקים בכל התחום הזה והולכים להפציץ כאן כל יום. ובנוסף, חוץ מהאנימה, מי שלא יודע, נארוטו, וואן פיס, אטאק און טייטן, דפנו, פוקימון, דרגון בול, כל הדברים האלה, ועוד כל מיני אנימות פחות מוכרות, שלא יצא לכם לשמוע עליהן, אבל אתם הולכים להתאהב בהן מהרגע הראשון. חוץ מהאנימה, אנחנו כמובן נדבר כאן על קומיקס כהרגלנו, בין אם זה סרטים, בין אם זה דיסי או מרוול, או אפילו הקומיקס על צווי הנינג'ה שיצא לפני כמה שבועות והאח שלכם הקטן עדיין מתעקש לא לזרוק. גם זה יהיה בערוץ הזה, לצערנו הרב. בנוסף, וכנראה שהכי חשוב, אנחנו כמובן הולכים לעסוק בכל תוכן הקומנטרי. כלומר, פעם בכמה זמן אחד מהחבר'ה בערוץ שלנו פשוט יתפוס את המצלמה, או ידבר אליכם דוגרי, ידבר על דברים כמו שאני עושה עכשיו. אני אומר לכם, דוגרי, שינינו את השם של הערוץ, אנחנו משנים את התוכן, אנחנו קבוצה של 6 אנשים שיכולה עוד להתרחב בהמשך, ובמקום שזה יהיה ערוץ רק שלי, זה ערוץ של כולנו. לאט לאט אתם תתחילו להכיר את החבר'ה החדשים, ואני בטוח שאתם תאהבו מאוד את הקונספט של הערוץ. אז תשאירו את הסאב ותתכוננו, כי בשבועות הקרובים הערוץ הולך לעבור שינוי מסיבי לטובה. וכמובן, הכי חשוב, איך אפשר לשכוח? סרטני רוסטינג. אני כמובן הולך להמשיך במנטרה הרגילה שלי, רק ברמה הרבה יותר גבוהה. בעבר התחלתי לעשות סרטונים בהם אני פשוט מדבר על דברים שיושבים לי על הלב. בין אם זה ביקורות סרטים, בין אם זה לרדת על התאומות מלול, בין אם זה לרדת על פגעי טבעי. זה הולך לקרות שוב בקרוב, אני פשוט לא יודע באיזה קונספט אני אעשה את זה, אני פשוט יודע שזה הולך להיות הרבה יותר טוב ממה שזה היה עד עכשיו. כן, תאמינו לי, אני כבר לא קרינג'י כמו שהייתי, אמנם אני עדיין קרינג'י בסרטונים שלי עם סרטן, אבל זה לא כמו שזה היה בתקופת האיידס של הסרטונים שלי. אני חושב שעשיתי כאן איזשהו שינוי ואני בן אדם טיפ-טיפונת יותר בוגר, למרות שאני עדיין חר של בן אדם שאף אחד לא ירצה לצפות בו, אני מאמין שיהיה בסדר. וזהו, אנחנו הולכים בקרוב מאוד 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 להפוך לערוץ איכותי, לא קרינג'י עד כמה שאפשר, כי בכל זאת אני נמצא בערוץ הזה, וכמובן, הכי חשוב, להפציץ בתוכן. אגב, אנחנו גם רוצים להעביר משהו שהיה הרבה לפני. אף פעם לא לקחתי, ואני לא מתכוון לקחת גם עכשיו, כסף מיוטיוב. אני עושה את זה נטו על כיף שלי, לא אכפת לי גם אם אני אעשה סרטון של 1.5 מיליון צפיות או משהו. אין לי סיבה לקחת מזה כסף, גם כי אני לא צריך את הכסף, וגם כי זה משהו שאני פשוט עושה נטו לכיף שלי, וגם בשביל זה חברים שלי הצטרפו, כי זה משהו שאנחנו עושים נטו לכיף. אין לנו שום סיבה, אלא שום סיבה, לעשות מזה סיפור. אגב, עוד קונספט שעדיין לא שמתם לב אליו, בכל סרטוני הקומנטרי הולך להיות תרגום למטה, זה משהו שלפי דעתי מאוד עוזר, זה יכול להיות נחמד כזה אם יהיה תרגום ודברים כאלה, זה יכול להיות סבבה.
וכן, אנחנו כבר נתראה בפעם הבאה, ואני מקווה מאוד שאתם תהנו מהקונספט החדש של הערוץ. אני הייתי עידו, הבחור הראשי, שכבר לא כל כך ראשי, מתוך צוות של 6 אנשים תותחים שהולכים להפציץ בערוץ הזה. וכמובן שיש אותי שמסתם חתיכת חרא סרטן. אנחנו נתראה בפעם הבאה שהחברה האיכותיים יותר יתחילו לעשות סרטונים. ותתכוננו כי סרטון חדש של תיאוריה בא ממש בקרוב.